לבזבז זמן. כולם פה? טסטים פה? כאן. ארכיטקטורה? כן. GSS? כן. דליברי? דליברי? כן. PPG? כן. פרונט-אנד? כן. בקאנד? כן. טוב, כמו ששמעתם, יעל עוזבת. לא! המשימה היא לחבל בעזיבתה של יעל בכל דרך אפשרית. אני רוצה לשמוע הצעות. אבל כבר מאוחר מדי. היא עוזבת, היא הודיעה. אוף. אבל התחלתי לאסוף כסף. זה בסדר, עוד לא מאוחר. צריך לארגן גניבה של הכסף על מנת להרוויח זמן. גם צריך לחבל בסרט. סרט בידיו של יוגב. אני אוביל את המשימה. מצלמה בידינו. שלום יעל. היי יעל. יעל היקרה וחמודה. אני לא מאמינה שאת עוזבת. שזה ממש קשה לי. אני חושב שעשינו ביחד פרויקטים מדהימים וגדולים. פס אחד, זיכרונו לברכה, פס 2, זכר צדיקים לברכה שאף פעם לא הגיעו, אקסל סקורקארד ודברים אחרים. A small rainbow and it used to take 8 hours whole night to process, and at the end of the day somewhere it will fail and we used to fix it the whole day. You reminded us that while our road has been hard, while our journey has been long, we have picked ourselves up. We have fought our way back. And we know in our hearts the best is yet to come. מה שהצלחת להרים כאן תוך כמה שנים זה ממש מרשים, צוות כל כך גדול, מסודר, בנוי מתודולוגית נכון. יעל הצליחה בשנתיים וחצי, 3 שהייתה פה להקים באמת דיסציפלינה. הרבה מילים כמו להכיל, סבלנות, עוד אורך נשימה, להבין. No matter what you do or where you go from here, you will carry the memory of the history we made together. אני חושב שאת בן אדם מדהים, עם טונות של יכולות, ובאמת מישהי שכיף לעבוד איתה. נהניתי מאוד לעבוד איתך ברמה אישית, ברמה מקצועית. את היית מנטורית, מקצועית, שקולה, עניינית. There is no doubt that from last 2 or 3 years like we have grown like anything under your leadership. היה כיף לעבוד איתך. And you are like a family member of BI. BI is like a family. הרווחתי חברה. Thank you for believing all the way. And I will always be grateful. המון תודה על כל מה שעברנו ביחד. I just want to say thank you. אני רוצה להגיד לך קודם כל המון תודה על מה שהיה. All the best and thanks a lot for all you did for us. גם תודה רבה לך. All the best, יעל. Thank you. בשם כל הנהלת איימיס וה-IT בכלל, תודה רבה והמון בהצלחה בהמשך. המון בהצלחה. המון בהצלחה על מה שעוד יקרה ויהיה לך. אני מאחלת לך המון בהצלחה. אני מבטיחה לשמור על המולדת. מאחל לך המון בהצלחה והמון כיף. אני מאחלת לך המון בהצלחה בתפקיד החדש. תגדלי ותפרחי ותצליחי כמו שאני יודעת שתעשי. אוהבת אותך.
רוצה, אין בעיה. כמה? 40 מיינמנס. מה, לקצר את זה לשתיים? שבועיים? 3? אין בעיה, אין בעיה. לא, ברגע, בסדר. מה? לא טוב? טוב, ביי. לינה, כולם פוטרו. מה זאת אומרת? הדשבורד מראה שכל ה-MSBI פוטר. תחסה לעוד פעם לגע בדימון פלואי. בוא נלך לסער, בוא נלך. כן ירון, רגע ירון. סלו, נגעת עוד פעם בדימון פלואי? לא, רגע ירון. למה? כי דימון פלואי מראה שאנחנו עובדים. ירון, בוא לפה. לא מקובל עליי. בוא לסער, בוא לשי. שי, שבעייתים טיפל סיימון ריק. אני צריך לקרוא לשלושת המוסקטרים שלי. תומר, שרון, סער, בואו לכאן. מה קרה? מכירים את הבעיה עם דין טיפל לסיימון? טוב, זה לא פרונט-אנד, מה אתם רוצים? זה דווקא נשמע לי כמו משהו שקשור לארכיטקטורה, אז אני מציעה שנשב על זה, אנחנו צריכים לקבוע פרה-DR, נעשה על זה סשן של כמה פגישות, אבל let's take it offline. דין טיפל לסיימון! רגע, אבל כבר תמכרנו את זה, לפי הגולדן נאמבר זה יצא חצי שנה עבודה. שי, זה לא מקובל עליי! אתה קיבלת כזה מ-GSF? אתה? טוב, בואו נלך ליעל. זה ארכיטקטורה! לא, זה טסטינג! טסטינג! שי, תסביר לי מה קרה פה. אני אסביר לך. Con los terroristas. Harlem Shake.